anywhere in particular for me? Ruth, why don't you sit by me? Thank you. Yeah, sit here, Mom. Well, oh, doesn't the table look lovely? Yes. Yes. Well, come on, let's put on a kosher feed bag here. Not yet. What are you doing with that on your head? Come on, Murray, this is a dinner. It ain't a funeral. This one's for you. Oh, come on, look. איזה דרגה, היה איש חכם, ארצ'יבנקר, ידע יותר מכולם. החלום ש... בדיוק, הוא טראמפ המודל, הוא הטראמפ שהטרים את טראמפ. איפה הוא טעה? הוא צדק בכל דבר. תראו, אם כן, יש תוכנית שנקראת, איך היא נקראת? היא תוכנית להגברת קירוב הלבבות והשיח החברתי בין חוגים שונים בחברה. וזה אומר שאנשים יזמינו אנשים אחרים עם גישה חיובית למקורות יהודים. הפורום החילוני לא אוהבים את זה. אלה מהקלטות של לילי. אחרי שהם גמרו עם הקלטות, הם נכנסו בדבר הזה, והיא אומרת שהתוכנית מוכיחה כיצד בזה המדינה לציבור החילוני. והם מנסים לחנך מחדש. וכיצד היא מבקשת לחנך אותו. אתה רוצה לפתוח? אני חייב לפתוח. פתח. אלה מנסים לחנך מחדש. החברים שלהם, זנדברג ומרץ, מנסים לחנך מחדש את כל הקוסמוס בדברים שלהם. אין פה שום דבר בכפייה. זה יוצא מתקציב משרד הדתות. מה זה משנה משרד הדתות אם ייתן למשגיח כשרות, אם לזה מקלה של פרחי ירושלים, או ייתן לדבר הזה. למה לא לתת כסף? מה, אני צריך להיות שמאלני במקומך? לא, אני רק שאלתי שאלה. יאללה, אין שמאלני. אני מרגישה שדווקא המדינה פה בזה לכספי המיסים שלי. למה? כל הכבוד. כי מי שרוצה לפתוח צימר, אם הוא דתי, ורוצה שזה שיפרסם את עצמו, יפתח צימר, יזכיר חדר, יש Airbnb, אגב, בבתי אנשים, ומי שרוצה, ישלם תמורת השירות הזה, ישר למערכים, שידווחו כמובן על הכסף כחוק. סליחה, אני פה... סבסוד? לא, למה סבסוד? אז אם את נגד סבסוד בכלל... סבסוד זה לקחת כסף מהכיס שלי ולשים את זה על דברים שזה לא עניינה של המדינה להתערב בהם. את הכסף כבר נתן משרד הדתות, בשביל זה יש לו תקציב. לא, לא, לא. הרבה אחדות בישראל, זה הכל. כן, לא, משרד הדתות הוא בדיוק הגורם שמרבה אחדות בישראל. אני חושב שזה משהו מרגש. אני לא רוצה שיסבסדו צימרים, אני לא רוצה שיסבסדו מערכים. בסדר, זה משהו אחר. זה שלום תמורת כסף, קוראים לזה אירוע. מכאן, מי שרוצה ויתאם איתי, אני אריח אותו למחת שלך. אבל אני לא חושב שמגיע למישהו שמאריח, נגיד, זה כסף. זה הכי טומטם שאני שראיתי בכלל. כי יש שם קריטריונים, מה הקריטריונים? המארחים והמתארחים לא היו בני אותו מגזר. מה זה אומר בכלל? איך אתה בכלל מסתבר מגזרים? חילונים דתיים. הכי גרוע, מי בכלל רוצה שביום שישי בערב, אבל איזה חבורת אנשים שהוא לא מכיר. יש אנשים, יש דוסים כאלה. אין לך חברים, אין לך משפחה, אין לך חיים, אין לך ילדים, זה מה שיש לך. אותם, תראה להם, תהיה נשמה יהודית. רק אני מגן פה ליהדות, רק אני. בדיוק, הנה, רק ארי, זה כאילו השמאלני. מה, אתה לא רוצה לבוא לדתיים ביום שישי ולקבל כסף מזה? יש לי תאומים בני 7 חודשים וילד בן עוד מעט 3. התעריף צריך להיות כל כך טוב בשביל שאני אצא עם כולם מהבית ביום שישי למשפחה שאני לא מכיר. וששתצא, מי רוצה לקבל שני תאומים וילד בן שני? זה צריך להיות חצי מתקציב משרד הדתות בערך פר משפחה בשביל שאני אצא מהבית. כאילו, אתה מעדיף שיגידו לך, אוקיי, בואו תממנו לנו אופר לכמה שעות. אני מוכן לשלם כדי לא ללכת. אוקיי, אז הנה, אני אגיד לכם משהו.